שמגיעים לכאן. ומה קורה בשם הזה? בשם הזה יש חיים, יש עבודה ויש לימודים ויש בית ויש משפחה ויש כבוד ויש לי שם, יש לי זהות, יש לי חשבון בנק, יש לי חפצי יודאיקה, יש לי תמונות בסלון, יש לי חיים. יש לי עבודה ורוכשים לי כבוד, יש לי רזומה, כתבתי עבודות בחיים שלי, עשיתי דברים. זה לא מתחיל כאן. ולכן אני מסתכלת לכיוון ההוא. הסיבה השנייה שאני מסתכלת לכיוון ההוא הוא שאני טוענת שגם המסילה הזאת, ואני אחזור על זה גם במיידנק, זה כלי רצח. מדוע? מפני שתראו, אם אנשים מגיעים לכאן מכל מיני ערים בפולין, דרך אגב, מפולין מגיעים לכאן מעט מאוד, אתם יודעים למה? כי רוב יהדות... מה? מה היה לפני זה? היה בורות ירי, ומה עוד היה? צודקת. ומחנות ריינהרד, היא צודקת. היא אמרה בורות ירי והיא צודקת, ואני הוספתי מחנות ריינהרד. יש שלבים בהתפתחות הרצח. זה מתחיל מבורות ירי, אחר אנחנו נהיה באחד כזה. זה מגיע, זה מתפתח למחנות ריינהרד, 3 מחנות ריינהרד. בדרך לאושוויץ נמצא על ידי המחתרת הפולנית, וכמו כל הפתקים נאסף לתוך ספר שנקרא עדות והפתקים. אני רוצה לדבר לך על פתק מאוד מיוחד, זאת רחל ביאם. רחל ביאם היא תושבת גטו לודז, חיה בלודז, זאת רחל. יש לה מדריך בתנועת הנוער, חברת תנועת הנוער, יש לה מדריך בתנועת הנוער, קראו לו מנחם, או שהם קראו לו מנק, זה היה הכינוי שלו מנק. מנק שלא יודע מה קורה, לאן שולחים את הרכבות, התחילו לטרנספורטים בלוד, התחילו לשלוח את היהודים להשמדה באושוויץ, והוא לא יודע לאן לוקחים אותם, כי אין שום מידע. הוא רואה את רחל שהייתה החניכה שלו, אומר רחל, אני מבקש ממך, קחי לך פתקים, קחי לך עיפרון, תרשמי את הפתקים ברכבת, תרשמי כמה פתקים, תחביא אותם בתוך החריצים של הקרון, ואני מקווה שכשהרכבת תחזור ריקה, אני אמצא את הפתק, ואז נדע לאן שולחים אתכם, כי אף אחד לא חזר למקום ששלחו אותם אליו, והוא רוצה לדעת איך הם נמצאים, לאן הם נשלחו. רחל עושה את מה שהמדריך שלה, מנחם מנק, אומר לה, היא כותבת פתקים, פתק אחד חוזר למנחם, וזה מה שכתוב. נילי מנק. נילי הייתה ברכת השלום של ארגון חזית הנוער הציוני בגטו לודז'. במקרה שלא תמצאו את הפתק הקודם, הרי אני כותבת עוד אחד. אני מפרטת את התחנות. ג'שניצה, קלובוצ'ק, גרנצ'צ'ה, השעה 5 בבוקר. נובה ארבי, טרנוביץ, השעה 7:30. עומדים עד 8:30. פייקרי, בירקנאם, גולדו מורובסקה, קרולובסקה אותה, 9:30, הנסיעה מצוינת. אנו מוסיפים לשיר את השירים שלה, שירי תנועת הנוער. פגשתי פה אדם צעיר, הביזיוניסטי למשפחתו, והם עוזרים לנו בשירה. הנסיעה טובה. אושוויץ, השעה 10:30. השעה כבר 12. צריפים עצומים, אנחנו לא יודעים את המקום. רואים גברים לחוד, נשים לחוד. גם ילדים ישנם כאן, גם זקנים. נילי חזק ואמץ, רחל. רחל כותב את הפתק הזה, הפתק... אבל גם יכול להיות שואל בכלל, זה פה עומדים בהתחלה בסוף. באמצע, אתה גם תקבל מים, לא בטוח, אני לא יודע, אבל תקשיב מה אומרים עולבי. זה סיכונים שאתה לוקח. זה סיכונים שאתה לוקח. אבל תראו מה פרימו עולבי כותב. על האוכל. סיפרתם איזה פרימו עולבי, נכון? הוא כותב את הספר הזה הוא אדם. הוא כותב, הוא שואל שאלה, באמת, האם זה האדם? כאילו, איך הוא אומר? שני האנשים שעמדו אחד מאחורי הרובה ואחד לפני הרובה, שניהם לפני אדם. זה שהרע וזה שנורא. אבל זה האדם. והוא כותב ככה. ועוד למד במשקל, איש איש לפי אופיו, לא לשאול שאלות. ותמיד בכל עת להעמיד פנים שהפקודה מובנת. כעת גם אנחנו מגרדים את תחתית הפרחה, שלא תתבזבז ולו גם טיפת מרק אחד בלבד. את הפרחה אוחזים סמוך לפה ואת האכילה פניקול אפילו פירור זהיר של מזון. עתה, גם אנחנו יודעים שמנת מרק שנלקחה מתוך החלק העליון של הסיר אינה דומה למנת מרק שנלקחה מתחתיתו. וכבר למדנו לחשב, על פי נבחר של הסירים השונים, אם כדאי לעמוד בתוכו או בסוף. אחד זה מה שראיתם באושוויץ אחד. בסדר? אמרנו זה בעצם סניפים של אותו קומפלקס. הייתם באחד שם, 2, 3,
ב-4-5 אנחנו לא נראה אותם. 2 ו-3 ו-4-5 הן לא זהות, אתם יכולתם לראות את זה בתרשים. 2 ו-3 הן ממש תת-קרקעיות, ובעצם הדגם שראיתם ביד ושם ושקיים גם המקור שלו באושוויץ, הוא הדגם שלהן, הן תת-קרקעיות. 4-5 הן קצת שונות, זה לא נראה לי כל כך מהותי להיכנס להבדלים ביניהם. בכל אופן, מה בעצם קורה? קודם כל, אותם יהודים שלא עברו את הסלקציה, שנשלחים להגזה, מגיעים הנה, רגלית, או אלה ביניהם שהם זקנים, חולים וכולי, והוצא להם לנסוע במשאיות, יגיעו הנה במשאיות. מה קורה כשהם בעצם מגיעים הנה? קודם כל, ההונאה ממשיכה בזה שמדברים או מספרים על זה שעל גג המשרפה עמד קצין אס-אס, שהיה שואל, שוב, אני מדברת על תקופות לא מדי עמוסות, לאן הגעתם בעצם, כן, כדי לעבור איזשהו חיטוי, במה אתם עובדים, התחות, אותה סנדלר, יופי, מצוין, אנחנו צריכים כאלה וכולי. זה בעצם סוג הדברים שאומרים להם. הפלפוע יקרה בשלב יותר מאוחר, אני עוד מעט אתייחס לזה, אבל הרבה מאוד פעמים הפלפוע קורה בעצם כאן. מה החוויות בעצם שככה מלוות איזשהו מין מקום כזה? ויקטור פרנקל, אסיר חשוב מאוד מאוד מפורסם, שמדברת על יהודי מווינה שהיה פסיכיאטר נודע עוד לפני המלחמה. וכשהוא מגיע הנה, לסאונה, הוא מצליח לשמור על משהו אחד. הוא שומר איזשהו כתב יד של חיבור מדעי חשוב מאוד הזרזיף יכול להיות מאוד מאוד דק. זה דבר אחד. מסתיימה המקלחת. אין כמעט חלוקה של מגבות. אנחנו מדברים על אסירים שמגיעים לפעמים בחורף, שקר מאוד. אם נקראת איזושהי מגבת, היא לא מבד מגבת, אלא היא איזו כניסת בד מאוד מאוד קטנה. באמת אני לא חושבת, יש לי מאוד מאוד מדהים. אתה לא הספקת למצאת מבטחת, אתה לא הספקת להתקבל, אתה כבר צריך ללבוש איזשהו בגד שזורקים לך, שהבגדים שבעצם ניתנים, הם בגדים, הם לא תמיד הם בגדי פוסים, הם לא תמיד הם בגדי הסרטים, הם בגדי הקורבנות. זאת אומרת, אותם אלה ששמדו בתאי הגזים, הבגדים שלהם עברו גם כן ללכת, ומכאן מחדים לא רק את הבגדים של האסירים שעברו את הסלקציה והפכו להיות אסירים עליהם, אלא כאן מחדים בכלל. אגב, גם בגדים של אסירים במחנה. אחת לכמה יש עוד שנקרא חתות. ואגב, יש לנו תיאוריה, עכשיו באותו סיפור שהזכרתי, אז גבירותיי ורבותיי, היה גזים בבקשה.
אשת, בוא תחזור איתי לארצות הברית, בוא נמשיך מהמקום שבו הפסקנו. הוא אומר, אני לא יכול לעזוב את האישה ואת הילדים, יש לי מחויבות. והיא עולה על המטוס וחוזרת לארצות הברית, והוא מאוד אחרי זה מנסה להתקשר אליה ולכתוב לה, אבל היא מחזירה את כל המכתבים והיא לא עונה, כי היא מאוד כועסת על ההחלטה שלו הזאת, שלא להמשיך מהמקום שבו הם הפסיקו. ובכל זאת אני מדגישה, כשהתחלתי לספר את הסיפור הזה, שזה הסיפור עם הסוף הטוב, ואני מזכירה לכם שאת מלה ועדה תפסו והוציאו להורג. ושני האנשים האלה חיו את חייהם. היא נפטרה ב-2002, הוא עדיין חי, אבל זה ככה דוגמה על קצה המזלג לעניין של בריחות מהמקום הזה. ואנחנו שמים לרגע בצד את אותם 10% של מסלול החיים וניגשים לחורבות הקרמטוריום כדי להביט על המקום שאליו הובלו כל אותם 90% מהאנשים. שלזינגר, סליחה, את האקדח שלו ויורה בו. כמובן שתוך שנייה יורים בה, אבל היא הופכת לאיזשהו סמל בסיפור מיתולוגי, וגם מאנשי הזונדר קומנדו שנשארים בחיים, אוקיי? ואני מודה לאור על השאלה שלו, איך זה יוצא, כי רוב הדברים שבאמת מתרחשים בתא הגזים, הרגעים האחרונים של האנשים, מה הם הרגישו, מה הם חשבו, מה הם עשו, אנחנו לא יודעים את זה. אוקיי? כשאני מדברת איתכם על כל מיני רגשות ובחירות והחלטות של האסיר, אני מדברת על זה כל הזמן על 10% האלה שנשארו בחיים. מה אנשים הרגישו וחשבו לעצמם בתוך המתקן הזה והדומים לו, אנחנו לא יודעים, אנחנו יכולים לשער, אנחנו יכולים לנחש, אנחנו יכולים להמציא. מעט אינפורמציה שיש לנו, שגם אם מה שהם ראו, זה מהסיפורים של אנשי זונדר קומנדו שנמצאים איתם שם, ואומרים להם להתפשט, שדוחפים אותם לתוך תא הגזים. לא, מי ששופך את הציפלון, זה לא הפעולה. להפוך את השפכים האלה לגז, להנעת מכוניות, הם מצליחים, אמרנו שהם עושים את זה, אבל הם עוצרים את הכל מפני שהעלות היא מאוד מאוד גבוהה, וזה דורש מהם הרבה מאוד, סליחה, זה דורש מהם הרבה מאוד כסף, הרבה מאוד משאבים. מה שאתם רואים שם מעבר לגדר, אתם רואים בסיסי בטון כאלה, כמו רצפות בטון, נכון? שם היה מחנה קנדה. שם היו ביטנים, צריפים, בכל צריף, כן, שמיינו שם את הרכוש, והראיתי לכם תמונות של מחנה קנדה, בכל צריף מיינו, ואת הדברים שמיינו ארזו בכלובי ברזל. את כלובי הברזל האלה העמיסו על רכבות, והרכבות האלה כמובן הגיעו לגרמניה. מה? כפיות, סכו"ם הכוונה, כלי אוכל, סירים, שיער, נעליים, מזוודות, בגדים, מעילים, קבצי יודאיקה, כל דבר שאתם חושבים או לא חושבים עליו הגיע לכאן במסגרת ה-15 קילוגרם שאנשים הביאו איתם. כאן זה ממוין וכאן, סליחה, זה מחולק לערימות וביטנים שונים. בביטנים הז'ונדר קומנדו, עוד פעם, אורזים את זה, כמו שאני אמרתי, בכלובי ברזל, מעמיסים את זה על הרכבות, והרכבות לוקחות את זה לגרמניה. עכשיו, שאלו אותי שאלה מאוד מאוד טובה. איך יש כל מיני מוצגים כאלה באושוויץ אחד? איך הם לא העלימו את הכל? חבר'ה, המקום הזה מחוק, אתם רואים כאן בניין אחד, אפילו אחד, יש רק בסיסי בטון. הם פיצצו את הכל, זה נחשב פשע אנושות. למה זה נחשב פשע אנושות? זה למחוק היסטוריה. מה? זה למחוק היסטוריה. אני לא שומעת? מה נחשב פשע אנושות? אתם מדברים ביחד. למחוק היסטוריה? זה למחוק היסטוריה, נכון, אבל למה זה נקרא פשע אנושות? למה אם יתפסו את זה, יאשימו אותם בפשעי אנושות, את הנאצים? כי מה ישאלו אותם? את השאלה הכי טריוויאלית. איפה האנשים, בדיוק, לאן נעלמו? איפה האנשים בעלי הנעליים?